שלישיית תשפני הניסיון. כמו מדרסי גילות מקדימה. בואו בבקשה, חבר'ה צעירים, בואו תסתכלו מה קורה פה. מוכנים? מוכנים? גבירותיי ורבותיי, דרור אהרון! זה תגובתו על הבמה. אתם יודעים מה אומר ינקלה רוטבליט? מה הוא כתב לשמולי קראוס? הוא כתב לו ככה: זה עובד ככה, זה עובד ככה בצבא, זה עובד ככה באזרחות. שימו לב, כנראה שפזפות בן אדם להיפוכו אישה את הגורל הפילה, מעוניין על חבר דק ליצן בחתך. מתי ההצגה התחילה? זו קומדיה אלוהית, לאן שלא תמיד אותו סיפור חוזר חמילה, רק למעלה, תופה,